בבורסה בתל אביב נסחרות אגרות חוב ממשלתיות מסוגים שונים. מה שאנחנו רואים פה זה אג"ח ממשלתי מסוג שקלי, ריבית קבועה, מה שפעם נקראה האג"ח הזו בשם שחר, ריבית קבועה, שקלי. האג"ח הזו היא לתקופת זמן מסוימת, למשל אג"ח מספר 1, המועד פדיון שלה בינואר 2018, כלומר עוד כחצי שנה. אג"ח מספר 9 למשל, הפדיון שלה זה במרץ 03 שנת 2047, עוד כמעט 30 שנים. אגרות החוב השקליות הממשלתיות ובכלל מרכזות היקפי מסחר גדולים מאוד. טעות לחשוב שאת עיקר המסחר בבורסה מרכזות המניות. דווקא לא, מה שמרכז זה שוק אגרות החוב. למשל, כשאנחנו מסתכלים כאן על מחזורי המסחר, נכון לשעה וחצי מפתיחת המסחר, אנחנו רואים היקפי מסחר מאוד גדולים. כבר, למשל בממשלתי שקלי לינואר 2020, יש כבר מסחר של 42 מיליון שקלים, 26 מיליון שקלים, 36 מיליון שקלים, 60 מיליון שקלים, היקפי מסחר מאוד מאוד גדולים, וזה שוק שמרכז פעילות ענפה מאוד. בכל איגרת חוב אנחנו רואים את השלב של המסחר, שלב הרציף. אנחנו רואים גם את החץ שמורה לנו האם השער הוא בעלייה או בירידה. כשהחץ הוא אדום כלפי מטה, זה אומר שהשער כרגע יחסית לשער הבסיס הוא נמוך יותר. שער הבסיס זה השער של סגירה של המסחר אתמול ופתיחה של היום, והשער הנוכחי יחסית לשער היציג הוא 103.94 לעומת 103.96. השער הזה הוא באגורות, כלומר מחיר איגרת חוב ממשלתית שקלית שתיפדה בראשון ל-2018 יהיה 103.94 אגורות. זה שינוי של 0.02 יחסית לשער הבסיס. אנחנו רואים כאן את הביקוש ואת ההיצע של נייר הערך. התמורה היומית, סך הכל, זה החליף 436,000 שקלים, החליפו ידיים. זה מחזור קטן, כיוון שהאג"ח הזו עומדת לפני פקיעה, לפני פדיון קרוב, יחסית חצי שנה, לעומת אגרות החוב לתקופות ארוכות יותר. כל שינוי, כל מחירה של אג"ח כזה בתקופה קצרה היא משמעותית, כיוון שיש עלויות קנייה ומחירה שמקזזות מהתשואה. אם ניקח למשל את איגרת החוב האחרונה, מספר 15, ממשלתי שקלי שנפדית באוקטובר 2026, השער שלה הוא 141.16, זה היה שער הפתיחה בבוקר. השער עכשיו הוא 141.1, המחזור הוא 8,800,000 שקלים. זו התמורה בכסף, ובניירות ערך שהחליפו ידיים במספר זה 6,236,155. נצלול לתוך איגרת החוב ממשלתית שקלית 0219. אז אנחנו יודעים שהפדיון של איגרת החוב הזו הוא בפברואר 2019. האיגרת הזו משלמת ריבית אחת לשנה. אנחנו יודעים שאג"ח שקלית משלמת ריבית אחת לשנה. ב-28 לפברואר 2018 זה מועד תשלום הריבית, ושנה לאחר מכן ב-2019 האג"ח הזו טיפה. פה אנו רואים את ספר הפקודות של נייר הערך הזה. פה אנחנו רואים את 4 הפקודות של הקנייה. אז הקונה הטוב ביותר עומד ב-111.64, הוא רוצה לקנות 1,184, ב-K זה באלפים, כלומר 1,184,000, והוא מעוניין, הבא אחריו מעוניין לקנות ב-111.63, ולאחר מכן ב-111.62. השינויים באגרות החוב הם שינויים קטנים מאוד. זה צד הקונה. צד המוכר, המוכר לעומת הקונה רוצה למכור במחיר גבוה יותר ב-111.66, אחריו בתור הוא 111.67. העסקה בין הקונה למוכר תהיה או שהקונה יעלה את המחיר או שהמוכר יוריד את המחיר. בינתיים העסקה האחרונה נעשתה ב-111.64, כלומר
המוכר הוריד את המחיר כדי שהקונה יוכל לקנות. עכשיו, יכול שיבוא קונה שהוא לא נמצא בספר הפקודות, שהוא ירצה להעביר פקודה מיידית בשער של 111.66 והוא יקבל את הנייר הזה. הוא יקנה מהמוכר את האג"ח. כמו כן אנחנו רואים את השערים שהיו היום. שער הפתיחה, הבסיס הוא 111.65, שזה גם שער הפתיחה. הגבוה היומי היה 111.65, הנמוך היה 111.64. השערים האחרונים היו שלושת השערים האחרונים, אותו שער 111.64, שזה שינוי של 0.01 באחוזים משער הפתיחה. נתונים נוספים של האג"ח הממשלתי השקלי, סימנתי אותו פה בצבע בולט, זה למעשה התשואה והמח"מ שלו. אנחנו כבר נראה את המח"מ ואת התשואה, כן, הנה. יש לנו כאן מח"מ ברוטו של 1.58, כלומר, בממוצע, בעוד שנה ו58, שזה למעשה כמעט 6 חודשים, האג"ח הזה ייפדה. הברוטו להחזקה, התשואה שלו היא 0.2%, נטו תשואה שלילית. אם אנחנו מורידים את המס, אז למעשה התשואה פה היא שלילית על איגרת החוב. פארי ברוטו, הערך שאנו אמורים לקבל על האג"ח זה 102.19, ויש לנו גם נתונים טכניים של מספר נייר. כמו כן, איגרת החוב הזו, ממשלתית שקלית 0219, משלמת שיעור ריבית שנתית של 6%. אנחנו רואים פה את שער הריבית. כמו שאמרנו, הפדיון ב-28 לפברואר 2019, זה מועד הפדיון, ומועד פדיון סופי 28 2019. כן, אכן. זה למעשה גם תשלום הקרן, ובמועד הפדיון הסופי, שזה יוצא 28 לפברואר 2019. אז למעשה כך נראית איגרת חוב במסחר בבורסה. יש לה מספר מייצג, יש את השער באגורות, ואנחנו יכולים גם לקבל את הפרטים של פדיון הקרן והריבית.